ראית את שוק? מרביש. הוא יותר גדול מהקודם, לא? לא, לא. הוא נראה יותר גדול. לא, לא, לא. תראה איך הוא מזר, אתה רואה איך הוא מרים את העוקץ? אתה רואה שיש לה שחור בעוקץ? זה גם הוא קצת צהוב. ואז שחור? ילדת. הוא ממש תוקפני, הוא ממש רוצה להכות. אני לא חושב שהוא רוצה להקוץ, הוא מאיים, הוא מצהיר על כוונות למקרה שאנחנו נעשה טעות ואני ארצה לאכול אותו. היה עוד הערה, זה מה?